מיום ליום. אנחנו רואים כל יום עוד ועוד מחבלים שנהרגים, עוד ועוד מחבלים שנפצעים, ואנחנו רואים בימים האחרונים מחבלים שנכנעים. סימן להתפרקות של המערכת, סימן לזה שצריך ללחוץ יותר חזק, וזה מה שאתם עושים. אני מאוד מעריך את העמדה הנכונה שארצות הברית נקטה במועצת הביטחון של האו"ם. גם מדינות אחרות צריכות להבין שאי אפשר מצד אחד לתמוך בחיסול של החמאס, ומצד שני לקרוא להפסקת המלחמה שתמנע את חיסול החמאס. ולכן ישראל תמשיך במלחמה הצודקת שלנו לחיסול החמאס ולהשגת שאר מטרות המלחמה שהצבנו. Words in English, if I may. So we are the parents of Itai Chen, 19 years old, captured and abducted in Gaza. We are asking ourselves, why is it that our son has not received any visitation from the International Red Cross? Why is it that no one has looked at him and provided medical attention? Where is the Red Cross and why are they not doing their job? We are asking the Israeli cabinet, the war cabinet, to talk to us, the families, and explain what exactly is on the negotiation table to keep us families informed where we need to be, we demand to be part of the decision process. We ask the Israeli government to show leadership